טוב, אז לאחרונה פורסם סיפור הריון שעורר בלגן בכל העולם. יש איזה בחור מחול שפרסם סרטון, ולפי מה שהוא אומר, יש גבר שנכנס להריון והביא ילד לעולם. What? אז היום אנחנו הולכים לבדוק את הסיפור הזה, מה הוא אומר, מה לא גילו לנו, ואיך זה בעצם אפשרי. אבל כמובן, לפני שנתחיל, בוא נשמע את הסיפור. לפני שניכנס לסיפור, אגיד שמדובר במקרה בחול ולא בארץ. אז תכירו את אריק וג'ייקוב. אריק וג'ייקוב היו זוג למשך שנים, והחליטו לאחרונה להתחתן. ומיד אחרי החתונה, אחד הדברים שהיו הכי חשובים לאריק זה להביא ילד לעולם. אבל אימוץ זה משהו שהוא לא היה חלק מהאופציות, והם לא התכוונו לעשות את זה. הזוג הלך למספר דוקטורים וניסה למצוא פתרון, אך כל זה ללא הצלחה. ואז קרה משהו שהשאיר את כל העולם בשוק. אריק הצליח להיכנס להיריון וגילה שהבדיקה חיובית. בהתחלה הוא החליט לשמור את ההיריון לעצמו, כי הוא לא יודע איך החברים יגיבו ואיך המשפחה יגיבו. ולאחר מספר חודשים אריק בהיריון מתקדם. הם מצאו דוקטור שיעזור להם. לאחר מספר חודשים אריק הביא ילד לעולם. ילד בריא ושלם, וכפי שנאמר, הפתיע את כל העולם. ועכשיו, לפני שנגיע בעצם לפתרון של הסיפור הזה, אני רוצה לשתף אתכם בכמה דברים שמצאתי בגוגל. בואו נעבור על זה, נבין במה מדובר, ולאחר מכן נעבור לפתרון של הסיפור. טוב, אז ישבתי לזה האמת כל הלילה, אז חיפשתי לכם סיפורים של גברים כביכול שהביאו ילדים לעולם. אני יודע שזה נשמע לא אפשרי, הכל בסדר. ומצאתי שלושה סיפורים, אחד מארץ ושניים מחול. ולפני שנגיע לפתרון של הסיפור, אני רוצה שנעבור עליהם ובעצם נבין מה קרה שם. ולפני שנדבר על הפתרון, בואו נדבר על מושגים בסיסיים. הריון. אז בהתאם למה שרובנו יודעים, הריון נוצר בפגישה והתמזגות של הביצית שמקורה בשחלות האישה, בשילוב עם תא הזרע של הגבר. אגב, אני יודע שרובכם יודעים מה זה הריון, וזה סתם חלק מיותר. לאחוז הקטן שאולי לא יודע מה זה הריון, אז אמרתי, אני חייב להגיד את זה. ולסיכום ולצורך העניין, ממה שהבנו, חייב גם גבר וגם אישה על מנת להיכנס להריון ולהביא ילד לעולם. ועכשיו נעבור למקרים בעולם ובארץ שגבר יצליח להיכנס להריון ולהביא ילד לעולם. נתחיל משני מקרים שקרו בחו"ל. הגבר הראשון שנכנס להריון ילד תינוק נוסף. תומאס ביטי, גבר אמריקאי שנולד כאישה ושינה את מינו, הביא לעולם בן זכר ובריא, שנה לאחר שילד את ביתו הבכורה. ונמשיך, תומאס ביטי בן ה-35, שנולד כאישה ועבר ניתוחים וטיפולים הורמונליים לשינוי מין, הביא לעולם בן זכר ובר. נעבור למקרה השני. אש פטריק בן 28, גבר טרנסג'נדר שמתגורר בווירג'יניה, גילה להפתעתו כי נכנס להיריון, וזאת למרות שהחל את הליך ההתאמה המגדרית שנתיים לפני כן. ועכשיו נעבור למקרה שקרה בפעם הראשונה בישראל. לראשונה בישראל, גבר בן 24 בהיריון וצפוי ללדת, עם סקנקן על פניו ובטן קטנה, נכנס אתמול גבר בן 24 למחלקת היולדות והודיע, אני בהיריון. לפני 3 שנים שינה את מינו, וכעת החליט להביא לעולם ילד עם בן זוגו, ובעוד 3 חודשים הוא צפוי להפוך לאב. טוב, אז חברים, לסיכום, אז דבר ראשון, עשיתי את כל הבדיקות האלה, כי תמיד צריך לעשות בדיקות, תמיד צריך לדעת באופן מוכח לפני שאתה אומר משהו. ועכשיו לפתרון של הסיפור שלנו. אז מה גילינו? דבר ראשון, כמו שכולנו יודעים, הריון יכול לקרות רק בין גבר לבחורה. והדבר השני, ממה שראינו בכל המקרים, כשגבר הצליח להיכנס להיריון, זה גבר שהתחיל את חייו בתור אישה, לאחר מכן עבר תהליך טרנספורמציה, תהליך מגדרי, ובעצם הפך לגבר. וממה שבדקתי וממה שראיתי, זאת הדרך היחידה שגבר יכול להיכנס להיריון. אז למה עשיתי את הסרטון הזה? אז דבר ראשון, אני מניח שלרובכם לא חידשתי יותר מדי, אבל שימו לב חברים, הסיפור הזה הולך ומתפשט בעולם. אמרתי דבר ראשון, תראו את זה אצלי בערוץ, שבמקרה תתקלו בסיפור הזה, וכנראה תתקלו בו, תדעו בעצם מה הפתרון ואיך זה קרה ומה בעצם קרה. אז מה שקרה, מדובר בעובר שהוא יצא מהבטן של אמא שלו, היה ממין יקבה, ובמשך חייו הוא החליט לעשות תהליך טרנספורמציה, תהליך מגדרי, להפוך בעצם לגבר, וכנראה שבשלב שהוא היה בתהליך, הוא עדיין יכל להביא ילדים על העולם, וזה הפתרון לסיפור הזה. חברים יקרים, כאן נגמר הסרטון, אני אשמח שתעזרו לי להגיע ל-200,000 עוקבים, אנחנו ממש לא רחוקים מזה. אז חברים יקרים, אל תשכחו ללחוץ על הפעמון, לשים לייק ולשים בסאב, בקרוב הולך לעלות ולוג סופר מעניין, תישארו מעודכנים.